שלום וברכה. והיישום מהר השם, בפסוק הזה, נשיאת עם ישראל מהר סיני, אומרת הגמורה במסכת שבת, שיש פה פורענות. זאת פורענות אחת. פורענות שנייה, זה ויהיה העם כמתאוננים, רע בעיני השם. ובין הפורענויות יש פרשייה בין שתי נונים, שמפסיקות, אותיות נון שמפסיקות בין הפורענויות, ושם יש פרשיית ויהי בנצוע אהרון ויאמר משה, קומה השם ויפוץ אויביך וכולי, עד ובנוחו יאמר. ונשאלת השאלה, מהי הפורענות? לנסוע לס... מהר השם, לכאורה אין בזה דבר שיש פה רוע או נפילה או הנמכת מדרגה, איזה פורענות יש פה? אומר הרמב"ן מפורסם, על פי אגדת חז"ל, דברי חז"ל, שהייתה פה פגם, היה פה פגם כתינוק הבורח מבית הספר. עם ישראל נסעו מהר סיני בשמחה. הם כביכול לא רצו לקבל... את עול תורה בנוסף למה שכבר קיבלו, ולכן ברחו משם כתינוק הבורח מבית הספר, וזאת הפורענות הראשונה. איך עם ישראל הגיע למצב כזה? מה זה מבטא? מה הדבר הזה מלמד אותנו על עם ישראל באותו מצב, מצד אחד? ומצד שני, מדוע דווקא פרשייה כזו, של ויהי בנשוא אהרון, היא הפרשייה הראויה להפסיק בין הפורענויות. מה היא מלמדת אותנו ואיך היא קשורה לאותן פורענויות? אלא תינוק, ילד, שפורח, ברגע שהוא שומע את הצלצול, הוא קם ופורח מבית הספר. מדוע הוא עושה את זה? הרי הוא יודע בסוף, ילדים יודעים, שבית ספר זה דבר חשוב, זה דבר נחוץ, זה טוב עבורם. מדוע הוא פורח? התשובה היא שהוא מרגיש שהוא נמצא בבית הספר לא מבחירתו, אלא מתוך אילוץ. הוא כלוא בבית הספר. אנשים מארצים אותו להיות שם יום שלם, והוא לא יכול לצאת. הוא נמצא שם שלא בטובו. ולכן גם שהוא יודע שהדבר הראוי והטוב הוא שהוא יהיה בבית הספר, אבל מיד כשיש שחרור, מיד כשאנחנו משחררים אותו, אם את תרצו לאחרון, אז הוא פורח משם, הוא פורח מבית הספר, האדם קיבל את השחרור שלו. כלומר, ילד נמצא בבית הספר מתפיסה של יראה, לא מתפיסה של אהבה. הרמב״ם אומר תחילת הלכות תשובה, שיש עבודת השם מאהבה ויש עבודת השם מיראה. אנחנו רוצים, עבודת השם רצויה. היא מתוך אהבה, מתוך קשר, חיבה, קרבה אל השם. זאת עבודת השם הרצויה, הנחשקת. אבל אומר הרמב״ם, עבודת השם היא יראה, שהיא דרגת הקטנים. אומר הרמב״ם, זה מה שראוי לילדים. היא עבודת השם של יראה. אין הם עדיין את הבגרות, את הגדלות של אותה חיבה וקרבה שמתאימה לאדם בוגר, מבוגר, ולכן העבודה שלהם היא מתוך יראה, מתוך פחד ומתוך אימה. כלוא שם. עם ישראל אומנם הגיע להר סיני יום חתונתו, יום, אומר, אומרת המשנה יום חתונתו, זה מתן תורה, יש פה חתונה, הגיעו למצב של אהבה. אבל למרות שהם הגיעו למצב הזה, ככל הנראה עדיין היה נחוץ תהליך כדי לזכות במצב הזה באורח קבע, כדי שעם ישראל יפנים את המצב הזה, את הקרבה אל הקדוש ברוך הוא, בצורה קבועה, בצורה שבאמת אפשר גם להיכנס. לארץ וליישם את הדבר הזה בעבודת השם בארץ ישראל. זה עוד לקח שנים. ובמצב הזה, כאשר המצב העיקרי, הבסיסי, שאיתו אתה עובד את השם, הוא מצב של יראה, אז ברגע שהענן מאפשר את החניה הבאה, את העזיבה של אותה חניה, אז עם ישראל בורח משם, כתינוק הבורח מבית, השם, מבית הספר, מתוך תפיסה של יראה, לא מתוך הקרבה הזאת, אלא מתוך יראה. אומר לנו הפסוק, ויהי בנשוא אהרון ויאמר משה, אהרון השם, לוחות הברית, הדיבור של הקדוש ברוך הוא, עדיין נמצא איתנו. גם שאנחנו במצב של יראה, כלומר במצב ירוד, במצב נמוך, בדרגה שאינה הדרגה המתאימה לאותו יום חתונתו, עדיין אהבת השם מצידו, היא עדיין עומדת בשלמותה, היא עומדת בתוקפה המלא. עם, עם ישראל הולך בכל המסעות. גם בתוך הפורענות, גם במצב של ירעה, וזה רק ההתחלה של כמה וכמה פורענות של מדבר סיני, ועדיין, לכל אורך הדרך, אותו דיבור של הר סיני, אותה קרבה, אותה חיבה, אותה אהבה של יום חתונתו, עדיין נמצאת איתנו. מצידו יתברך, הוא אוהב אותנו, כמו בהר סיני, בכל המשך הדרך, גם בתוך הפורענויות. רק מצידנו, מה שעלינו לעשות, זה להתחבר, להתחבר מצידנו לאותה אהבה ולהגיב אל הקדוש ברוך הוא, עם אותה קרבה, עם אותה אהבה ועם אותה נאמנות. והדבר הזה כמובן נכון גם בשבילנו היום. החידה אומר על, על הספר, חז"ל אומרים בגמורה שהספר הזה, הפרשייה הזאת של הלוואי בנצוע אהרון בין שתי הנונים, היא ספר בפני עצמו. אומר החידו, זה ספר קטן מאוד, אבל לעתיד לבוא. זה יתגלב בתור ספר גדול מאוד, ספר גדול יותר מכל ספרי התנ״ך, כי זה כולל את כל ההיסטוריה. גם היום, שההיסטוריה של עם ישראל כבר לא נכתבת בכתבי הקודש, כי אין לנו נביא ואין לנו את כתבי הקודש, אבל עדיין, ארון ברית השם הוא עדיין איתנו, התורה היא עדיין איתנו, אין לנו שיעור אלא התורה הזאת, היא נמצאת עדיין איתנו. דבר השם, אהבת השם, עדיין מצויה בקרבנו. ומה שניתן לנו, מה שמוטל עלינו, לעשות זה להחזיר את האהבה, להכין את הכלים, כדי שגם אנחנו נזכה לגילוי של אותה אהבה, לאותה חיבה. אמר לך מארץ מצרים, מאחב פיך ועמלה, הוא גם פיזית, אבל גם נפשית, גם במובן הזה של הקרבת האלוקים, הלוואי שהיא תתגלה עלינו בקרוב. שתתן לכולנו שבת שלום.